היי, הפעם ניקח שיר פופ מאוד מפורסם של אד שירן שנקרא Shape of You, ואני אראה לכם כמה צורות שאפשר לנגן על השיר הזה עם כל דבר שיש לנו בבית. דבר ראשון, אפשר לקחת זוג כפות, נגן אחת על השנייה. אפשר לקחת בקבוק מים ריק, להכניס קצת אורז בפנים, ויש לנו יופי של מרקס. אני יכול להשתמש גם במכסים של פחים, אני מכניס שתי אצבעות בצורה הזו, ועם הבוהן אני מכניס מכסה של פח נוסף ושומר ביניהם מרווח, ואז אני יכול לנגן עם חתיכת מקל שמצאתי בבית או כל דבר אחר. אפשר גם עם המקציף הזה, יש לזה ציל יפה מאוד, יש לנו נחמד, יש לנו מין כלי לפופקורן ששמים בו פופקורן, אפשר לנגן עליו בעזרת סוג של מכחול פשוט שעושה את העבודה ממש כמו מקל. ואפשר להשתמש גם בזוג מלקחיים של בישול שעושים על האש, טאם פאם פאם פאם. אז בואו תשמעו עכשיו את Shape of You בצורה הפשוטה והביתית. קדימה, אני מתחיל עם הכפות. Isn't the best place to find the lovers of the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast and then we talk slow. Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me, say בבית.
להתראות.